עובדים יקרים וצוות יקר. את כל אני רוצה להגיד שאני מתגעגע לכולכם. מקווה לראות אתכם בעזרת השם בקרוב. נמצאים אחרי שבוע בו התהפכו עלינו החיים. ממש כך. והשבת אנחנו הולכים לקרוא את פרשת בראשית. התחלה חדשה. מההתחלה. יש ברוך הוא בורא את העולם. והוא רואה בו כי טוב. הדבר אחד, רב זקס אומר, הוא לא אומר כי טוב על האדם. כי האדם יכול לבחור באיזה צד הוא. האם הוא כי טוב, או האם הוא בוחר ברע. ואנחנו כרגע מצויים במציאות בה אנחנו בחרנו כי טוב, ויש סוג אדם, תת אדם, שבחר ברע. והמצב הוא לא פשוט, אבל האור והחושך, שגם אותם הקדוש ברוך הוא בורא, משתווים גם האור לטוב והחושך לרע. ומעט אור ידחה המון והרבה מן החושך, והטוב ינצח.